בצבא יש משפט שאומר, הצבא נתן לי הרבה יותר ממה שאני נתתי לצבא. עכשיו בין אם אתם מסכימים במשפט הזה ובין אם לא, היום אני הולך לחלוק איתכם את 3 התובנות המשמעותיות ביותר שקיבלתי במהלך השירות הצבאי שלי. מה קורה לזעניות? למי שלא מכיר אותי, קוראים לי מיתר לזימי, אני בן 22, ובאוקטובר האחרון השתחררתי מהצבא לאחר שירות צבאי ביחידה קרבית מובחרת. הסרטון היום יהיה שונה קצת, הוא בעל אופי רציני יותר, ובהתאם לכך מתאים לקהל בוגר יותר. אם אתם חושבים שאתם בשלים לקבל ערך מהסרטון הזה, מוזמנים להישאר ולצפות. אם לא, זה גם בסדר. מוזמנים לצפות בסרטון אחר שלי, או לצאת להתאמן. בואו נתחיל עם תובנה מספר 1. תחיו את החיים שלכם מהסוף להתחלה. אז מה זה אומר? לאורך המלחמה כולנו איבדנו אנשים קרובים ויקרים. ברמה האישית, חבר שלי לצוות נהרג בהיתקלות עם מחבלים, ובנוסף חבר ילדות שלי נהרג בפיצוץ כלי הנדסי בעזה. לאורך הזמן התגבשה בי המחשבה שהחיים הם דבר לא יציב ולא צפוי. ולאור ההבנה הזאת הבנתי שאם אני רוצה לחיות חיים בעלי משמעות, אני חייב לחיות את החיים שלי מהסוף להתחלה. דמיינו לכם שהיום במהלך נסיעה שגרתית לבית הספר או לעבודה, הייתם חס וחלילה מעורבים בתאונת דרכים, וחייכם היו מסתיימים היום. לאחר המוות הייתם עולים לשמיים וצופים לאחור בחיים שלכם. האם אתם מרוצים מהיום האחרון שלכם, שככה הוא נראה? מה הייתם משנים לאורך החיים? אולי הייתם מדברים אחרת, למשפחה, לחברים, אולי הייתם פחות זמן בפלאפון או במחשב. אולי הייתם רוצים להגשים את החלום הזה, שחשבתם עליו, אבל אף פעם לא העזתם. אולי הייתם אומרים לבת הזוג שלכם, שאתם אוהבים אותה פעם נוספת, או של הרווקים בינינו. אולי הייתם מתחילים עם הקרש שתמיד פחדתם לגשת אליה. אני סמוך ובטוח שבהסתכלות אחורה, אף אחד מכם לא היה רוצה להקדיש יותר זמן לגלילה בפלאפון או במחשב, וכל אחד מכם היה רוצה להקדיש עוד זמן ולתת עוד תשומת לב לשאר הדברים שהזכרתי. הנקודה היא שהזמן הכי טוב לחיות ולפתח את חיינו היא היום ועכשיו. לעולם לא נמצא את הזמן המושלם לעשות זאת, וצריך לזכור שהכל יכול להסתיים מחר. לכן צריך לחיות כבר היום בצורה שהיינו גאים בה. בצורה שכשתראו את חייכם לנגד עיניכם ואת יומכם האחרון, תרימו את הראש, תחייכו חיוך רחב ותהיו גאים במה שעשיתם. תובנה מספר 2. אדם שיש לו למה יחיה, יוכל לשאת כמעט כל איך. את הציטוט הזה כתב הפילוסוף הגרמני מהמאה ה-19, פרדריך ניטשה. הוא מוכר יותר בשל ציטוטו של ויקטור פרנקל בספרו אדם מחפש משמעות על חייו בשואה. במהלך המלחמה הבנתי שהמניע שלי ושל אחרים כמוני לביצוע המשימות הוא תחושת שליחות ואחריות כבירה. מלש"בים רבים רוצים להתגייס ליחידות המובחרות מסיבות אישיות, יש שיגידו אפילו אנוכיות, כמו זה יוקרתי, זה מגניב, הכי קרבי, זה מושך בנות ועוד סיבות כאלה. נוכחתי לגלות שכאשר המצב גרוע והתנאים קשים באמת, קור מקפיא, חום חמסין, או שיש סכנת חיים אמיתית והכדורים שורקים לך מעל הראש, מניע מלאכותי כזה פשוט לא מספיק כדי להניע אותך לקרב. כאשר אתה קם יום יום ומבצע משימות מאתגרות, שעה אחר שעה, גם כשקר לך, לא נוח לך, אתה מזיע ואתה על סף שבירה, על מנת שמשהו יניע אותך, צריך מניע שורשי יותר, משהו יותר עמוק. כל יום שאתה קם, כבר במהלך הלחימה, אתה אף פעם לא חושב על הסטטוס שלכם ביחידה מובחרת, או על הבנות, או על היוקרה, או כל דבר כזה או אחר. סיבות מלאכותיות פשוט לא עולות לך לראש. בתנאים קיצוניים באמת, מי שממשיך להגיע ולעשות את הדברים כמו שצריך, למרות הקושי, עושה זאת מתוך מניע פנימי אמיתי ועמוק, ולא מסיבות מלאכותיות. בהקשר הצבאי, מדובר באחריות שלנו כלפי האזרחים של מדינת ישראל שעליהם נשבענו להגן, באחריות שלי מול עצמי ועל חבריי לצוות, ובנוסף, בתחושת שליחות אל מול כל עם ישראל, וההרגשה שאתה מהווה חלק ממשהו גדול יותר. כשאני מחבר את זה לחיים האזרחיים והאישיים שלי, כשאני בוחר לעשות משהו, אז אני מחפש ומוצא סיבה או מניע עמוק שדוחף אותי לעשות את הדברים. וככה, יש לי משהו שידחוף אותי גם כשקשה, לבצע את הפעולות הדרושות לצורך ההצלחה. כאשר קל ונעים, כולם פועלים וכולם עושים כל מה שצריך. אבל כשקשה, רק מי שיש לו סיבה עמוקה ואמיתית, יצליח להניע את עצמו. חשוב לי לציין ולדייק שכאשר חווים כאב או סבל או איך שתרצו לקרוא לזה, מה שאתם זוכרים זה לאו דווקא המניע הגדול, מה שדוחף אתכם
הפעולה הקטנה הזאת, זה הצלחות ויעדים קטנים, כמו לחזור לבסיס למקלחת. הדבר שהתכוונתי אליו מקודם, הוא שאף אחד לא יבוא ויזרוק את עצמו שוב ושוב ושוב לסיטואציות שקשה לו בהן, ובכללי, לדברים שקשה לו, אם אין לו איזה מניע עמוק לעשות את זה. אתם לא תצאו לרוץ ותתאמנו ויהיה לכם קשה, אם אין לכם איזה מטרת על. אף אחד לא יעשה את זה לאורך זמן. מה שכן יחזיר אתכם לקושי, זה באמת אותו מניע פנימי ומשמעותי. התובנה השלישית, ואולי החשובה ביותר שקיבלתי בשירות, זה פרופורציות. מה חשוב באמת? מה קשה באמת? מה כואב באמת? איפה אני רוצה להשקיע את הזמן שלי? זה לגיטימי להתלונן על דברים מסוימים? במהלך חיינו אנחנו פוגשים נקודות קושי ומשבר רבות. והמשותף לכולן, זה שבמהלכן יש לנו את הנטייה לחשוב שזה המשבר הכי חריף והכי גרוע שפגשנו, ושהבעיה שלנו היא הבעיה הכי גדולה בעולם, ושאנחנו אנשים הכי מסכנים בעולם. כחברה, יש לנו נטייה להתבכיין, לבכות על כמה מר גורלנו, להתקרבן, ובעיקר לתת תירוצים. תירוצים למה לא, ולמה קשה לי, ולמה אני לא יכול. אני אתן פה כמה דוגמאות כדי להמחיש לכם את התובנה מכמה זוויות. בואו נתחיל מתירוצים. בואו נדבר על עצמי. אני זוכר את עצמי בתקופת התיכון, מפספס אימונים. ולמה? כי לא ישנתי מספיק, אני עייף, יש לי מטלות של בית ספר, לא אכלתי לפני האימון, אכלתי יותר מדי לפני האימון, וכל מיני תירוצים כאלה ואחרים שאנחנו ממציאים לעצמנו. פתאום בצבא מצאתי את עצמי מתאמן, גם כשחם, גם כשקר, גם כשאני בתוך אזור לחימה, ותוך כדי האימון החיים שלי נתונים בסכנת חיים ממשית. מי שלא חווה את הדבר הזה, את האימונים בתוך אזורי לחימה, שאותם אתה עושה עם מדים מלאים ונעלי צבא, מסריחים, שהולכים להישאר איתך בשבועיים הקרובים, לקינוח, כמובן שללא מקלחת, ועל כל זה, בזמן שאתה סיימת את האימון אחלה גבר, על המדים המזיעים, אתה עוד צריך לשים וסט ולתפקד ולהילחם כשצריך. פתאום, כשיצאתי לאזרחות והתנאים היו קצת לא נוחים, כל התירוצים שלי היו נראים לי מגוחכים כסיבה ללמה להפסיד אימון. זה קרה, כיוון שקיבלתי פרופורציות למה זה תנאי אימון קשים באמת, ושגם שם אפשר להתאמן ולא לפספס אימונים, והכל טוב. דוגמה נוספת, משברים אישיים. כולנו חווים את זה. אם זה ריב עם החברה, עם איזה חבר טוב, עם המשפחה, עם הבוס, או סתם איזה דדליין מציג שאנחנו חושבים שאם לא נגיש אותו בזמן, אז זהו, יחרב העולם. בצבא, ראיתי את ההורים של חבר שלי לצוות, על הקבר שלו, יחד איתי וכל הצוות שלי, בוכים כמו ילדים. הדבר היחיד שלא פתיר בחיים האלה, והגלגל היחיד שאי אפשר לסובב אחורה, זה המוות. לא אכפת לי מי אתם, לא אכפת לי מה אתם, ולא אכפת לי מה הבעיה שלכם או מה אתם עושים. כל דבר אחר הוא פתיר. תפסיקו לתת לעצמכם תירוצים. כל דבר אחר הוא פתיר. מוות זה הדבר היחיד שאי אפשר להחזיר לאחור. בנוגע לתירוצים שוב, כל פעם שאני בא לוותר לעצמי, או להמציא תירוץ כזה או אחר ללמה אני לא עושה משהו, אני נזכר פה בכל פצועי מלחמה, ויש הרבה, במיוחד בחבר שלי מהצוות, שנפצע, קיבל 3 כדורים לבטן, ועד היום, כמעט שנה אחרי האירוע, נלחם על לחזור וללכת, ולרוץ ולהתאמן, ולעשות הכל. אחרי ש3 חודשים ראשונים, הוא לא יכל אפילו לזוז מהמיטה. כמעט שנה בשיקום. וכל פעם שאני בא לתת לעצמי איזה תירוץ על למה אני לא יכול לעשות משהו, אני אומר לעצמי, מאיפה בכלל יש לי את הנהנתנות ואת החוצפה לוותר לעצמי? שיש כל כך הרבה אנשים שאיבדו רגליים, ידיים, משפחות, ועדיין דוחפים קדימה. המון, לא צריך לחפש רחוק. החטופים, פצועי המלחמה, אלה שאיבדו חברים ומשפחה, לא צריך לחפש המון. המלחמה הזאת לימדה את כולנו שאין תירוצים. כל אחד יכול להתקדם קדימה, עם הנסיבות שלו. ושוב אני אומר, אם לכל אלה ולחבר שלי מהצוות אין תירוצים, אז למה שלי יהיה תירוצים? או לכל אחד אחר שצופה בסרטון הזה? אין לנו את הזכות לתת תירוצים. עכשיו, בתור קצת יותר חיובי, אני מאחל לכולנו, לעצמי ולכל מי שצופה בסרטון הזה, יודעים מה, לכל עם ישראל, שניקח את התובנות האלה, ניישם אותם ונחיה יותר טוב. נחיה חיים שאנחנו יותר גאים בהם, פחות תירוצים. נחשוב על החיים שלנו מהסוף להתחלה, ופרופורציות, פרופורציות, פרופורציות. מאחל לכם אחלה יום. תנו בראש, צאו לרוץ, צאו להתאמן, תעשו מה שאתם רוצים. לכו תראו משפחה, חברים, ושמרו על עצמכם, אוהב אתכם.